תראי את השלט, תראי את השלט. הנה. איפה השלטים? הנה. ספרו לנו קצת מה אנחנו עושים פה. אנחנו עושים את דנה. את השלט, תרים את השלט. דנה שליחה. דנה שליחה. היא באה מטיסה פנימית מ-LA. היא הייתה שם במיטינג. ואנחנו באים מחכים לה. כתוב? חצוף. שלם תמיד הכי ברוך עליך, המון תמצא, חג, גלגלים, גלגלים, הכרעה סיעודית. הנה מצב. מדוע ולמה? אני מקבל יום מחר. הראשון שרואה את דנה $1,000,000. וואלה, הנה. דנה באה אלינו כמתפקדה. דקה, שלטים. דקה, אז מה התוכנית? רצים אליה, מטפלים עליה, צועקים עליה. לא צריך לצעוק עליה. תמיד, ואז אני רץ איתך אליה. ואני עושה לכולם איתה. מפעיל לא פה שם. מפעיל את כולם עם הכיסא. וואי, דנה הורגת אותנו, אה? כולם בעמית. עמית, תראי חמודה. תראי. תנסי. הנה. לא. דנה. וואלה, עברה יותר מדקה, והיא לא פה, ולפי דעתי רימו אותך אומר. ואני הצגתי את הבייגל שלי. מה רימו? התקשרה עליי. שמואלי דפקה לך, חרטה. דווקא את צלצול איך שהגיע. סופר קאלי פרייד. Located on the mezzanine level. Please call the USO on courtesy אני לא מבינה למה אתה מצלם את הדבר המבוגר, זה שום דבר מעניין. אחורה, אילן, לך אחורה. זה אילן, אל תפריע אחר כך. עצרו! צאו החוצה מהקו, תעברו את הקו. אומייגאד, אלה שקרים נגדרים. אני איבדתי דופק, חבר'ה. טוב, אחר תסתכל לדנה ואז... נתתם אתם לא מתים? יש לו התחלתם לתאם לפני זה. קרן, הקרן, איפה התיק הגדול? זה, שוקולד. איפה זה? על מה אתה אומר? קורה משהו כיף היום? לא, שמעת את פירמידה. יש לי ביצים, אני בא לביצים. בואו נתמך חיבוק, מה את חילקת את כולם? אני כאילו עז, אה? אוקיי, תקשיב עכשיו. חבל. תודה. אני אמרתי, כדי לא שעבדנו לחבק אותך, בואי. רגע. אני אמרתי. רגע, צריך תקציר, אני אקצר. אנחנו באנו על מנת להמתין לדנה, בסוף יובל בא בכלל. חשדתם? לא חשדתי משמע, אבל הכי כיף, עכשיו דוגי די טמבלי, למה שנבוא לחקר לדנה? כאילו, אני אוהב את דנה, אבל... והכי כיף שהאבן שלך מלא עכשיו. בוא נראה לי את זה. הכי כיף שהאבן שלך מלא. ברוכים הבאים, דנה.
זה, אני לא בטוח. איך אף אחד לא אמר מה יקרה שבוע מגניב, אה? עכשיו אתה מחלים, אתה נוכל עומר קפלן. נוכל. יואו. אז נכניס לסטורי מה שצריך זה סרטון על הכיף. עמיתי הטאטונה. למה אנחנו מצלמים? מה זה? למה אנחנו מצלמים? עמיתי הטאטונה. מה מצלמים? מה מצלמים? דור? מה תעשה עם זה? אומייגאד, אחי, זה לא קורה. כבר נפש. רגע, תמונה. כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב שבאת אליי, כמה טוב שבאת אליי, כן, שבאת אליי. כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב, כמה טוב שבאת הביתה.